שלום שלום. בין החיים שלנו העמוסים. אנחנו תמיד סביב המשפחה, הכביסות, הניקיונות, הבישולים. כשמגיע סוף שבוע, הכנות לשבת, אין לנו אף פעם זמן לא לשבת, לא באמת לדבר עם הילדים על התורה ומה שהיא באה ללמד אותנו. אז אני תמיד אוהבת לקחת כזה 5 דקות, לעשות לעצמי איזשהו כוס קפה, ללכת למקום שקט כשהילדים נותנים, וככה לחשוב לעצמי מה אני רוצה לדבר עם הילדים על פרשת השבוע בשבת שתבוא. תמיד ההזדמנות שלנו זה ערב שבת או שבת בצהריים, שכולנו סביב השולחן ויש קצת זמן לדבר, לשוחח, לשמוע גם מהילדים מה קרה להם במהלך השבוע שהיה מיוחד, ואנחנו תמיד גם מדברים על פרשת השבוע. אז באמת יש סיפור מפורסם ממלחמת 6 הימים. זה סיפור שקרה במדבר סיני. היה איזשהו מוצב במדבר סיני שהיה שייך למצרים. והמצרים קיבלו איזושהי אינפורמציה שצה"ל הולך להגיע. מה הם עשו? הם תגברו את אותו מוצב בכלי נשק, בחיילים, באנשים מיומנים, וכשהגיע היום וצה"ל הגיע, הפלא ופלא, משהו מופלא קרה. המצרים פשוט ראו את הכוחות הישראלים מגיעים, ומיד התחילו לברוח. הם רצו לכל כיוון, רק רצו לברוח מהמוצב המצרי ולהסתתר. מיד הבינו את זה הכוחות הישראלים, השתלטו על המוצב, באמת רובם של החיילים הצליח לברוח, אבל היו כמה חיילים מצרים שנתפסו. לכשהם נתפסו, שאלו אותם, חיילים יהודים, מה קרה? למה ברחתם? אתם הייתם מוכנים. כל העובדות מראות לנו שאתם הייתם מוכנים, שהייתה לכם אינפורמציה שאנחנו באים, אז למה ברחתם? והחיילים המצרים אמרו, ראינו מלאכים לבנים. מלאכים לבנים? איזה מלאכים לבנים? לא היה איתנו אף אחד, אמרו החיילים הישראלים. הם ניסו להסביר, והמצרים אמרו, אנחנו ראינו דמויות לבושות לבן, שמלוות אתכם מכל הכיוונים, וידענו שיש פה איזשהו משהו שהוא על טבעי, והתחלנו לברוח. כן, ידענו שאתם מגיעים, אבל התחלנו לברוח, כי פחדנו. הסיפור הזה הוא רק סיפור אחד מיני רבים על הניסים שקרו במלחמת 6 הימים. כי באמת מלחמת 6 הימים ידועה בניסים הגדולים שקרו לה. עד כדי כך שהיה כתוב על זה שכל עצי היער, לא יספיקו כל עצי היער להיות קולמוסים, ולא יספיק כל 100 ימים בנהרות להיות דיו כדי לתאר את כמות הניסים שקרתה במלחמת 6 הימים. גם בפרשה שלנו, כשאנחנו מתארים את כל הניסים, משה מזכיר לבני ישראל את כל הניסים שהם קרו במדבר. זה אותו דבר. היו כל כך הרבה ניסים, אבל הרמב"ן אומר, הניסים שנכתבו בתורה, בפרשה שלנו, הם לא כל הניסים שקרו. זאת רק רשימה חלקית. אם כן, אז איך החליטו מה ייכנס ומה לא ייכנס? הרמב"ן אומר, הוחלט להכניס לתורה רק את הניסים שקרו על בסיס יומי. רק מה שקרה יום יום. מה קרה יום יום? אנחנו יודעים. המן ירד יום יום. הבאר של מרים שסיפקה מים יום יום. ענני הכבוד, אם זה ענן, עמוד האש שנתן את העיר בלילה והרחיק את החיות טרף. אם זה הענן שנתן להם הגנה במהלך היום וגם צל. אנחנו מדברים על ניסים שבאמת קרו יום יום, אפילו הבגדים. ישנם 2 ניסים מופלאים שקרו עם הבגדים. אחד, סמלתם לא בלטה, זה כתוב בתורה. אותם בגדים שהם יצאו איתם ממצרים, לא קרה להם שום דבר. זה היה אותו סט של בגדים שאיתו נכנסו. אבל רגע, מה קורה כשילד גדל? הבגדים גדלו יחד איתו. ילד בן 10 שיצא עם מעיל, נכנס לארץ ישראל 40 שנה אחר כך בגיל 50, עם אותו מעיל, שהוא לא בלע, והוא גדל יחד איתו. אם כן, רק הניסים שקראו יום יום בדרך, הם אלה שנכנסו לתוך הפרשה. והמדרש בדברים רבה כותב, אילו ביקש למנות כל מה שעשה הקדוש ברוך הוא, אימם במדבר לא היה יכול. גם אם משה היה רוצה לכתוב את כל הניסים שקראו להם במדבר, הוא לא היה יכול. זה היה פשוט יותר מדי. אז אם כן, יש שאלה אחת. למה לכתוב את זה עוד הפעם?
אנחנו כבר שמענו על המן. אנחנו כבר יודעים על באר מרים שסיפקה את המים. אנחנו כבר יודעים על הבגדים. אנחנו יודעים על העמוד הענן והעמוד האש. למה אנחנו צריכים לשמוע שוב ושוב על אותם ניסים? אומר משה, אני אגיד לכם למה. וזכרת את כל הדרך. מה שמשה מבקש מעם ישראל לזכור, זה את כל הדרך. אנחנו צריכים להבין שבפרשה הזאת, בפרשת עקב, עם ישראל נמצא לפני הכניסה לארץ. ואלו הדברים האחרונים, הנאום האחרון של משה לפני מותו. ומה הוא אומר להם? אתם תזכרו את הניסים. את הניסים אני יודע שאתם תזכרו. אבל מה אני מבקש? שתזכרו את הדרך. תזכרו שבמהלך 40 שנה הניסים האלה קרו. תזכרו את ההרגשה שלכם ואת האמונה שלכם שראיתם את הניסים האלה מול העיניים שלכם. כי כשאתם תעברו את הירדן ותיכנסו לארץ ישראל ותתנחלו בארץ ישראל, אתם תיכנסו לאיזושהי שגרת חיים שמובילה אתכם. ומה אתם צריכים אז לזכור? אתם צריכים לזכור את האמונה והביטחון שהיו לנו בזמן שהיינו עדים לניסים שקראו יום יום במדבר. שבת שלום.